אז נעים מאוד, אני חושבת שאת חלקכם אני מכירה, חלק לא. דבר ראשון, תודה רבה שהגעתם. לא מובן מאליו, אנחנו שקלנו עד אתמול ב8 בערב, כן לקיים את האירוע, לא לקיים את האירוע, כי באמת שלא ידענו מה היו הנחיות של האוניברסיטה, אז לפחות מי שנרשם אצלנו בלום אנחנו הקפצנו. אז באמת דבר ראשון, תודה רבה, ושלא יהיה לנו עוד כאלה יום מלחמה. אנחנו מאוד מאוד שמחות, אני ומאיה שיושבת כאן, אנחנו הצוות של ה-Innovation. אנחנו חלק מ-BGM, המטרה שלנו זה בעצם לעזור לקדם מחקרים באוניברסיטה שיש להם פוטנציאל מסחרי עתידי, כבר משלב הרעיון. זאת אומרת, מי שלא מכיר, אתם מוזמנים לפנות אלינו, התחומים שאנחנו בעיקר מתעסקים בהם זה ביו, במובן הרחב ביותר. זה יכול להיות ביו חישובי, דרג דיסקאברי, דיאגנוסטיקה, זה יכול להיות אג ביו, פודטק, all over. ואנחנו באמת עוזרים בחשיבה, חשיבה שהיא קצת שונה, שהיא חשיבה מסחרית, מה התחרות, מה ה-value proposition של מה שאתם יכולים להציע, וגם אנחנו עוזרים בהגשה של מימונים. חלק מהמימונים האלה זה מימונים של רשות החדשנות, בעבר קראו לזה קמין, היום זה מחקר אקדמי, ואנחנו עוזרות להביא את המימונים, לנסות להבשיל את הטכנולוגיות שאתם מפתחים למשהו שבסוף נוכל להציג את זה הלאה, ולמסחור לחברות קיימות או להקמת ספינופים, אז אנחנו באמת תרגישו חופשי על כל דבר להגיע. חלק מהדברים שראינו זה אמרנו שאנחנו רוצים חשיפה, אנחנו רוצים חשיפה של חוקרים וסטודנטים לתארים מתקדמים לתעשייה, לחשיבה השונה, לגורמים של מושכים את התעשייה, איך אתם אולי בסופו של דבר תחזרו למעבדה ואולי זה יכניס משהו במחשבה להסתכל על המחקר קצת אחרת או לעשות איזושהי עוד השוואה או ממש לנסות קצת לפתוח את החשיבה ולראות את הדברים מהכיוון השני. אנחנו קוראים לזה lunch and learn עם הפיצות והמטרה זה היום המפגש השני. הראשון, היינו אמורים לארח אותך במלחמה הקודמת. עכשיו חשבנו שאנחנו עוד פעם הולכים לדחות, אבל שמחתי שאנחנו יכולים לקיים את זה. כן, זהו. אז באמת יש לנו היום את שגיא גדילי, וגם יש לנו פה את נילה, נכון? אני לא גרועה בשמות, אבל בצוות אצלו. ואנחנו באמת היינו שמחים לשמוע, ואנחנו נעביר לו באמת להרצות, אחר כך יהיה זמן חופשי שאתם יכולים לשאול שאלות. ובאמת שגיא מגיע מרקע מאוד מגוון. דבר ראשון בכלל לא מגיע מעולמות האלה, הוא מגיע מעולמות של סייבר. והנציאות לקחה אותו, והוא יספר את הסיפור לכיוונים של תרופות. ואני בטוחה שיש פה דברים שהם לחלוטין שונים, ואנחנו נשמח לשמוע את זה. הוא הקים באמת, אתה תספר את הכל? יאללה, אתה תספר את הכל. אז הוא ייתן לעצמו את הרקע על כל ההיסטוריה. אני חושבת שתוכלו להביא פה המון ערך, הוא עובד עם חוקרים באקדמיה, אוקיי? וגם פה. אז תחשבו, אולי גם יהיה משהו שאתם תוכלו לחשוב איך לקחת את זה הלאה. ושגיא, אני נותנת לך את כל הרשות הדיבור. אהלן, נעים מאוד. זה תמיד מרגש אותי לבוא ולהרצות, כי זה באמת סיפור שהוא גם מדבר על מקצוע וקריירה, אבל הוא כולו כמעט הוא אישי, ונדבר על הבן שלי שאובחן במחלה נדירה לפני כמעט 3 שנים. ובהרצאה הזאת אנחנו נספר טיפה קצת על הרקע, איך עברתי מעולמות של תעשייה, אפשר גם לשאול שאלות אחר כך, בהייטק, לעולמות של פיתוח תרופות, אני אספר על רפאל ועל ההבחנה שלו, ומה שהתחלנו בעצם לעשות עם רפאז מונדשוט, שזאת העמותה שהקמנו, אני ואשתי. ונספר אחר כך על באמת איך הפרויקט הראשון שלנו ארך 6 חודשים עד שמצאנו תרופה ראשונה לרפאל. והיום אני אעשה איזה ספוילר, זה הופך לניסוי קליני בשיבא, ואני ארחיב בהמשך. אז טיפה על הרקע שלי, גדלתי בראשון, הייתי ביחידה מודיעינית בצבא, ומשם לאחר האוניברסיטה למדתי בתל אביב, מדעי המחשב וכלכלה. פניתי לעולמות של יזמות, משהו בער בי. יש המון בעיות בעולם, צריך לפתור חלק מאוד גדול מהן. ומשם התגלגלתי לעולמות של סייבר סקיוריטי, הקמתי בתחום הזה 2 חברות. במשך עשור פעלתי עם אותו שותף,
שהכרתי באוניברסיטה. חברה ראשונה בעולמות של אבטחה, של מידע לצרכנים פרטיים, מה שקוראים לו B2B, Business to Consumer. וחברה שנייה, נקראת פרימטר 81, היא נקרתה על ידי צ'ק פוינט לפני יותר משנתיים, גם בעולמות של אבטחה, אין קשר בכלל למדע ול-DNA, RNA וכל מה שאנחנו עושים היום. אז באמת יכול להיות מאוד קל להמשיך בטרנד הזה של AI וסייבר סקיוריטי, אבל החיים הראו לי מסלול אחר, מסלול של בנייה בעולמות של מדעי החיים, של פיתוח תרופות. לא משהו שבחרתי, אבל אני מאוד שמח עם כל הכאב שבהבחנה של רפאל, להיות ולעשות משהו שהוא באמת עוזר להגשמה עצמית ולעשות משהו טוב בעולם הזה. אז אני הקמתי את רף מונדשוט, אנחנו תכף נספר באמת מהי רף מונדשוט כעמותה, כחברה. המשכתי גם לפעול בעולמות של גנטיקה, כי הבנתי שגם שם יש בעיה ממש גדולה של איך בעצם מפענחים מוטציות גנטיות, ואיך בעצם AI עוזר לעשות disruption מטורף, שינוי ממש גדול בעולמות האלה. וגם מתוך הבנה שהעולם פונה לעולמות של מדע ו-AI, אז יש הזדמנויות לחברות מאוד גדולות שהולכות לקום בתחום. אשתי, דוקטור אלה גורדון, היא נוירולוגית, ובעצם כל הסיפור עם רפאל של האבחון שלו הוא בזכותה, ואני ארחיב על זה. אז זה בעצם רפאלוש, הוא הגיבור שלנו, ילד מרגש, מתוק, הוא כמעט בן 5, והוא נולד ביום כיפור בשנת 21, הוא הבן הבכור שלנו, יש לנו עוד 2 מאז, הוא בן 5, אז תעשו את החישוב, מאוד קשה, לא ישנים הרבה. וכשרפאל נולד זה באמת, זה היה רגע מיוחד, בכלל זה היה ערב יום כיפור, לקחו את אלה באמבולנס לבית חולים, הלידה לקחה כמה שעות טובות, הוא נולד ממש באמצע הלילה. ובגלל שזה אנחנו לא אנשים מאמינים, ויום כיפור הוא משהו עדיין, הוא מאוד רוחני, ויש איזו תחושה של קדושה. החלטנו לקרוא לו רפאל, רפאל זה מלאך מרפא, רפא, רפואה, מתוך אמונה שהוא יעשה משהו טוב בעולם, אבל לא ידענו שזה באמת מה שהולך להגיע. אז זה באמת היה היום המאושר בחיינו, לראות את רפאלוש, אבל אלה ישר הבחינה שמשהו לא בסדר. היו סימנים כלשהם שממש גרמו לה להזיק את המנהל מחלקה ועוד בכירים ועוד נוירולוגים ולבוא ולשמוע מה קורה עם רפאל. אז רפאל הציג מין רעד ראשוני כשהוא נולד, זה רעד, להרבה תינוקות יש מין ג'יטרינג כזה, רעד שרואים, אבל העניין שאצל רפאל זה לא משהו שחלף. ובהמשך ראינו עוד כל מיני תסמינים שונים, ראינו שיש היפוטוניה, ראינו שיש עיכוב התפתחותי מוטורי, לאחר מכן זה התפתח לעוד עיכובים התפתחותיים שונים, וכולם אמרו שהכל בסדר ושרפאל הוא לייט בלומר ואין שום דבר לא תקין, אבל אצל אלה משהו קינן בפנים והרגשה שמשהו לא בסדר, והחליטה שבגיל 8 חודשים נתחיל את כל הסדרת בדיקות לרפאל כדי שנבין מהו שורש הבעיה. וכאן זה כל העולם של מציאת הבחנה, להבין מה קורה, מה המקור הבעיה שיש אצל רפאל. ובמחלות נדירות הממוצע להבחנה הוא בסביבות בין 4 ל-5 שנים. נורא קשה להתבלבל בין מחלה נדירה להמון מחלות אחרות. ולילדים קטנים, תחשבו על זה, לעבור כל כך הרבה בדיקות בזמן כל כך קצר, זה מאוד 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 קשה. ועשינו את זה. הבדיקה האחרונה שעשינו, זו בדיקת האקסום, זו בדיקה של ריצוף גנטי. בעצם, כשהגענו לגנטיקאי, הוא אמר שיש באמת מין איזה, עשינו בדיקת מי שפיר, ועשינו כל הבדיקות שקיימות היום בהיריון, וזו בדיקה שלא הכרנו, יש מין לונגטל, איזו שורה ארוכה של מחלות שנובעות ממוטציות גנטיות, וכשעשינו את הבדיקה הזו, הוא אמר, אל תדאגו, זה אחוז מאוד מאוד נמוך, שנמצא משהו, וכשהגענו אליו לקבל את התוצאות של הבדיקה, הוא אמר, מצאנו משהו בבדיקה של רפאל. זה היה חדר ממש קטן, זה היה יום מאוד גשום, בפברואר 23, והבדיקה
הרופא המשיך לומר, הוא אמר זה again STXBP1, לא ידענו מה זה אומר, זה רצף של אותיות, רפאל יושב לידי, הכל נראה בסדר, ואז הוא התחיל להגיד, הוא התחיל להגיד מילים מאוד מאוד קשות, גם דיבר בשפה רפואית, הוא אמר אפילפסיה ולא ילכו ולא ידבר, וילדים שיש להם הפרעות מאוד מאוד קשות, הפרעות מוטוריות, היפוטוניה, מה שראינו, ועוד ועוד, ואלה בשלב הזה התחילה לבכות, אני לא הבנתי מה קורה, רפאל באמת יושב לידי ונראה בסדר, והרגע הפיבוטלי שלי, שבעצם שינה את כל מסלול החיים, זה המשפט הבא שהוא אמר, אין תרופה ואין מה לעשות. תחזרו עוד שנה ונראה מה קורה. ואותי זה ממש הכיס. זה הכיס בתור אבא, כמובן שאין מה לעשות, ואין דרך לטפל ברפאל, וזה הכיס אותי גם בתור יזם, שלא מוכן לקבל את המילה לא. אבל אנחנו אופטימיים, ואמרתי לאלה שאנחנו נמצא פתרון ונעשה משהו. ישבנו בבית במשך שבוע, לקבל ולהקל את הבשורה, זה משהו שהוא מאוד קשה, וזה המון בכי, ולהבין מה עושים, ואיך מתקדמים מכאן, ואיך בעצם מטפלים ברפאל, ומה יהיה העתיד שלו, לאן זה הולך כל הסיפור הזה. אז שבוע לאחר מכן התחלנו את המחקר שלנו, שהתחיל ללמד פה באוניברסיטת בן גוריון, במעבדה של פרופסור גד וטין. יש כאן גם את כפיר שיושב בקהל, במעבדה, ותכף נספר על המהלך המחקרי שעשינו. אתנחתה קצרה למחלות נדירות, גנטיות, מונוגניות, יש למעלה מ7,000 מחלות שידועות היום, אם לא יותר, למעלה מ400 מיליון חולים באותן מחלות, זה ממש שורה ארוכה של מחלות, אבל כמות מאוד גדולה של חולים, שרק ל5% מהם יש פתרון או תרופה. אין שום תמריץ לפארמה לבוא ולפתח תרופה למחלה נדירה, אין לזה שוק עסקי, זה לוקח המון זמן, זה לא משהו שהוא באמת בראש מעייניהם. טיפה על STXBP1, אז STXBP1 זה בעצם גן שמשפיע ותורם לתקשורת הנוירונלית של התאים במוח. ברגע שיש מוטציה, היא מייצרת בעיה באותה תקשורת שבאמת מסבירה את כל המופע הקליני. לא נכנס ממש למדע כאן, אבל זה פשוט גורם לצבר שלם של תסמינים. מה שתיארתי זה בעיות תנועה, אפילפסיות, 85% מהחולים יש להם אפילפסיות מסוגים שונים, כמעט כולם לא מדברים, אחוז מאוד גדול גם לא הולך, או יש להם בעיות תנועה מאוד מאוד קשות, ועוד ועוד. יש 1,500 מאובחנים בכל העולם, זה מספר ממש ממש קטן, אבל באמת הדבר המעודד שאנחנו מזהים עוד ועוד חולים בכל שנה שעוברת, וזה קורה כי באמת יש יותר מודעות לריצוף גנטי, והבדיקות נהיות זולות יותר, ויותר ויותר אנשים עושים, וזה משהו שהוא משמעותי, כי ככל שהמספר גדל, יותר קל להצדיק את הפיתוח העסקי אצל הפארמות. אז אנחנו החלטנו לפעול, ובעצם הקמנו את רף מונשוט. המטרה העיקרית שלנו זה לפתח תרופה לתסמונת, לא משנה מה. אז רף מונשוט זאת בעצם עמותה, הקמנו אותה שנה לאחר ההבחנה של רפאל, אבל כמו שאמרתי, הפעילות המדעית שלנו התחילה ממש שבוע אחרי ההבחנה שלו, בתוך חשיבה של איך עושים ומה עושים, וממש כזה רצים במקביל על המון רעיונות שונים והמון דברים שצריך ללמוד ולהבין. והפוקוס העיקרי שלנו זה בעצם, אחד, זה לפתח תרופה לתסמונת, אבל זה לא מספיק לפתח תרופה, זה בעצם מהלך שהוא הרבה יותר רחב. צריך להבין מה הדרך או מה הגורמים לפיתוח תרופה, צריך לזהות סמנים ביולוגיים, כלומר האם אני יודע למדוד אפקט של תרופה, אז גם בזה אנחנו בעצם משקיעים המון זמן ומאמץ, clinical endpoints, אותו דבר, המון מחקר שמבוסס AI, אז זה באמת גם ברמה של לזהות את אותן חברות רלוונטיות, זה ברמה של ליצור המון שיתופי פעולה וקשרים,
וחלק גדול מהמחקר שלנו היום מגיע בצורה חישובית, וככה גם התרופה שמצאנו לרפאל, וגם חשיבה יותר לעתיד של איזה טכנולוגיות קיימות, מה נמצא היום שנכנס למחקר בסיסי או למחקר פרה-קליני, ויכול בעצם להיות משהו שישמש אותנו לפיתוח תרופה עתידי. הדבר הנוסף שעשינו זה בעצם בנינו צוות מדעי ברף הזמונשוט, כי באמת לא אני ולא אלה מגיעים מעולם מדעי, אנחנו צריכים אנשים שיותר טובים מאיתנו במדע. אז יושבת כאן דוקטור הילה בן משה, היא המנהלת המדעית שלנו, הקמנו את הוועדה המדעית המייעצת, אז זה באמת שורה של בכירים, מדענים, חוקרים, רופאים, מתחומים שונים שבעצם מצטוותים לפרויקטים שונים שאנחנו עובדים עליהם, וככה אנחנו בעצם מייצרים יחידות שונות שעובדות על פרויקטים שהמטרה שלהם זה באמת להגיע לניסויים קליניים. יש לנו שיתופי פעולה מאוד רחבים, למעלה מ10 פרויקטים מחקריים, בשיתוף פעולה של גם חברות בתעשייה, CROs והמון אקדמיה, בעיקר אקדמיה בארץ. המטרה שלנו זה בעצם לייצר מרכז מחקרי משמעותי של התסמונת בישראל. אנחנו עובדים על מספר אסטרטגיות תרפיוטיות שונות, אז באמת החשיבה היא שהאינדיקציה או המחלה היא נתונה, אנחנו חייבים לפתור אותה, אבל אנחנו יכולים להשתמש בטכנולוגיות שונות, כמה שיותר חצים על המטרה, כדי לפתור את זה סטטיסטית באחוז יותר גבוה. אז יש לנו פרויקטים בעצם שמתחילים מעולמות של מולקולות קטנות, טיפולי RNA, ג'ין תרפי שאנחנו עומדים להתחיל, ועוד ועוד. ומה שאני רוצה לדבר עליו עכשיו זה בעצם המסע שעשינו, שלקח 6 חודשים, וגם טיפה לתת את אופן החשיבה, ואיך לקחנו כלים שהם יזמיים, שהתרגמו בסוף לפיתוח של תרופות, ואיך עברנו מעולם של סייבר סקיוריטי לעולם של מדעי החיים. אז כשרפאל הובחן ואמרנו אני ואלה שנפתח תרופה, זה באמת, זה מחשבה מאוד, זה משהו שהוא מאוד מורכב, מאוד קשה, איך עושים את זה, איך באמת מפתחים תרופה לתסמונת שאין לה פתרון ולא ידוע הרבה עליה. ובתור יזם אני אוהב לחשוב מאוד בעולמות של moonshot thinking, איך לחתור על הירח, איך הקימו את האינטרנט, איך לעשות דברים שהם לא מובנים בכלל, איך פיתחו דברים מאוד מורכבים. וזה לא כי אמרו אי אפשר, זה פשוט חשיבה שהיא יוצרת מציאות, זה לצאת מחוץ לקופסה ולחשוב על הדרך שכן אפשר לעשות את זה. וזה משהו שבאמת יכול לשמש כל אחד לאתגר את עצמו ולשאול שאלות של איך אני לוקח את הטכנולוגיה שלי מהמעבדה החוצה, איך זה הולך לשנות את העולם, ובאמת לנסות ולערער באותו דבר, ובסוף לצאת לתוכנית פעולה. אז התוכנית פעולה שלנו היא מורכבת מ5 שלבים שונים. השלב הראשון זה ממש ללמוד ביולוגיה. אני לא יודע מה זה DNA ולא יודע מה זה RNA ולא יודע איך לפתח תרופות או שום דבר על התא ומה קיים שם. אני כן יודע לקודד במחשב, אני יודע לבנות מוצרים באינטרנט שנראים טוב, אבל אני לא יודע את הדברים האלה. אז הדבר הראשון זה להכיר את עולם התוכן, זה ללמוד ביולוגיה. הדבר השני שאני עושה בכל בעיה קשה שיש, אני צריך להבין מהי הבעיה עצמה. אז ממש היינו צריכים לצלול ולהבין את הבעיה של רפאל, וברגע שאני יודע מה קורה שם, אני יכול באמת לחשוב על תוכנית פעולה של איך פותרים את זה. אז אצל רפאל, כל הבעיה היא עוד אחת קטנה שהשתנתה ב-DNA, והיא גורמת לכל הבעיה שלנו. אז באמת, הדרך לפתור את זה, זה באמת לקחת את אותה אות ולשנות אותה ולתקן את זה בצורה כלשהי, ואז השאלה אומרת, ואז החשיבה אומרת, איך עושים את זה? דבר נוסף זה ממש יכלנו להסתכל ויזואלית ולראות איך נראית הבעיה אצל רפאל. אז יש בעיה בעצם בחלבון שנוצר אצל רפאל, ובצורה מאוד אבסטרקטית ופשוטה אפשר לראות שהחומצה התקינה, החומצה המינית, בתוך החלבון, היא נראית זה בעצם חומצה ארוכה שנקראת ארגינין, והיא בעצם מייצרת קשרים עם חומצות אמינו סמוכות. וכל הבעיה אצל רפאל זה שהשרשרת הארוכה הזאת התחלפה בחומצה אמינית מאוד מאוד קצרה, שהיא יצרה בעצם מין חלל מאוד מאוד גדול, שזה מה שגורם לאותו חלבון לא לעבוד. אז עכשיו יותר קל, אני יכול להסתכל ויזואלית מה קורה אצל רפאל, אני יודע שזה באמת הבעיה היא בגלל אות אחת שהתחלפה, ובסוף הבנו שזה גם בעיית ייצור, כלומר רפאל מייצר 50% מאותו חלבון שמאוד חיוני לתקשורת של הנוירונים, לעומת כל אדם אחר באוכלוסייה.
אז אנחנו צריכים לחשוב על דרך כלשהי שתוכל להעלות את כמות החלבון בצורה מאוד אבסטרקטית ופשטנית. במקביל לזה אנחנו צריכים לבנות בעצם תשתית למחקר, איך אנחנו נוכל למצוא תרופות ולבדוק שהן עובדות. וכל זה קורה במקביל. אז כשאני בעצם בונה בעולמות של תוכנה, אני בונה מוצר חדש או חברה חדשה, אני חושב על התשתית שתעזור לי לעשות סקייל, לעבוד בצורה מהירה, בצורה רובסטית ובטוחה. ובמקרה הזה אני צריך להבין מהי בעצם אותה תשתית לעולמות של פיתוח תרופות, ומשם בעצם מגיעה הבנה שאני צריך לפתח מודלי מחלה. את אותם מודלים, זה יכול להיות ממודלים תאים, אורגניזמים, מודלים חישוביים ועוד, שיוכלו בעצם לסמלץ את אותה מחלה שיש לרפאל. אני אוכל להבין מה קורה באותם מודלים, ובמקביל לבדוק תרופות לפני שאני נותן את זה לרפאל ולשאר הילדים. אז באמת שבוע אחרי ההבחנה של רפאל, הגענו כאן לאוניברסיטת בן גוריון, גד קיבל אותנו בחיבוק, באתי עם קלקר, עם דגימת דם שלי ושל רפאל, והתחלנו לפתח את ה-iPSCs, את תאי גזע המושרים, שבעצם אפשרו לנו ללמוד הרבה על מה קורה אצלי ואצל רפאל, ותוך שנתיים המשכנו לפיתוח מאוד מהיר של מודלים שונים, של מודל של תולעת ומודל של עכבר. עכבר נמצא בצ'כיה, תולעת נמצאת בארצות הברית, אז כמו שאתם יודעים זה פרויקט שהוא מאוד גלובלי ומאוד מבוזר, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב גם בתהליך החשיבה וגם בתהליך פיתוח התרופה. ואז אני בעצם צריך לחשוב איך אני בונה תוכנית, איך אנחנו מוצאים פתרון לרפאל. אז כאן חילקנו את זה בעצם לתוכנית שהיא נמצאת כאן ועכשיו, לטווח הקצר, איך תוך שנה אנחנו מוצאים פתרון כלשהו לרפאל. טווח בינוני, מה קיים היום בקליניקה ומה אני יכול לעבוד עליו ולהשתמש. וטווח ארוך, איזה טכנולוגיות מבשילות ויוכלו לשמש בעתיד לריפוי מלא. אז בעצם מה שעשינו זה לבחור את האסטרטגיה הראשונה, והבנו שהדרך המהירה היא לא להסתכל על התסמונת ככלל, אלא להסתכל ספציפית על השינוי הגנטי, המוטציה שיש לרפאל. כשאני רואה מה קורה אצל רפאל, זה הרבה יותר קל לחשוב, הרבה יותר קל לעבוד, רק על הדבר הזה, מה שנקרא N of 1, וזה משהו שתופס תאוצה היום בעולמות של רפואה מותאמת אישית, מרמה של פיתוח תרופות תוך שבועות במקרים מסוימים, לסבבים מאוד מהירים של אותם חולים, בממוצע שנה-שנתיים לטכנולוגיות החדשות. הסתכלנו על העולמות של drug repurposing, כשאני ואלה ישבנו וחשבנו, אז אמרנו, בטוח יש תרופה קיימת שנמצאת אי שם על המדף, שיכולה לעזור ספציפית במקרה של רפאל. אנחנו מכירים את הדוגמאות מאוזמפיק, מאספירין ועוד ועוד תרופות, שמשמשות היום להמון דברים במחלות שונות. והחשיבה הנוספת היא באמת איך אני יכול להשתמש בכלים טכנולוגיים ב-AI, כדי למצוא את אותן תרופות ולא לשבת במעבדה במשך שנתיים עכשיו ולהתחיל לבדוק תרופה על מודל ביולוגי, שזה לוקח המון זמן, שהוא זמן מאוד מאוד יקר, בייחוד בשנים הראשונות של ההתפתחות. ומצאנו חברה בארץ שעושה בדיוק את מה שהיינו צריכים לעשות, היא סורקת בצורה חישובית, תרופות שיכולות לתקן מוטציה נקודתית כמו שיש לרפאל, והחלטנו לעבוד ביחד איתם. עשינו פרויקט שסרקנו במהלכו למעלה מ500,000 תרופות, תרופות קיימות, תוספי תזונה, מוצרי טבע, ובתוך התהליך הזה, זה היה בערך תהליך שלקח חודשיים, שעשינו אחרי 4 חודשים, קיבלנו כבר את התוצאות של הסריקה החישובית, ומצאנו מתוך אותה כמות מולקולות, מצאנו 41 תרופות שלפי האלגוריתם יכולות לשנות את הבעיה שיש אצל רפאל, לתקן, לייצב את אותו חלבון. 16 הבנו שיכולות לחצות לתוך המוח, שזה מאוד חשוב, כי בעצם הבעיה היא בעיה שמשפיעה על ההתפתחות המוחית, ותרופה אחת החלטנו לתת לרפאל. לתרופה קוראים בטא NMN, זה בעצם, זה פחות מעניין, זה משפיע על אנרגיה בתא, זו תרופה שלוקחים אותה, היא מאוד נפוצה בעולמות של longevity, של anti-aging, אנחנו מזמינים אותה מהיירב, אז זה ממש נוח, אבל יש לה השפעה תרפיוטית מאוד מבטיחה, היא נמצאת בניסויים לפרקינסון ולאלצהיימר, ורואים תוצאות חיוביות, אז אמרנו ששווה לנסות. אבל לפני שננסה את זה על רפאל,
אנחנו רוצים להשתמש באותה תשתית שפיתחנו, אותה תשתית של מודלי מחלה, ולשם כך באותה תקופה היו לנו את המודל התולעי, ה-C elegans, ומודל של IPSCs, והחלטנו לבדוק את ההשפעה. אז באותם שני מודלים, המודל של התולעת, זו מוטציה, בעצם הנדסנו גנטית את התולעת, החדרנו את המוטציה של רפאל, וראינו שיש לה מופע קליני, מוטורי, יש לה בעיה מוטורית, גם לרפאל יש בעיה בהתפתחות המוטורית, והחלטנו לבדוק רצף של תרופות שונות שיצאו בתהליך החישובי. התרופה, הבטא-NMN, התולעת שזחלה בצורה לא תקינה והייתה לה ממש הייפר מובמנט, היא חזרה לזחול רגיל, וזה הסיגנל שהוא ממש ממש מרשים ומדהים בעינינו, אבל הוא עדיין לא מספיק טוב, כי בעצם המרחק בין תולעת לגוף האדם הוא מאוד מאוד רחוק, והחלטנו לבדוק את זה גם במודל של IPSCs, של אותם תאי גזע מושרים, ושם ראינו עלייה משמעותית בכמות החלבון, ואם אתם זוכרים, כל הבעיה עצמה היא בעיית ייצור, שאני צריך להגביר את הכמות, אבל הדבר שהוא באמת הכי מדהים וחשוב לנו, זה מה קורה אצל רפאל. אז רפאל, חצי שנה אחרי ההבחנה שלו, התחיל להשתמש בבטא-NMN. באותה תקופה, הוא היה בן 2, הוא זחל על הגחון בצורה לא מאורגנת, וחודש אחרי, הוא התחיל לזחול על 6, וכמה חודשים אחרי, הוא כבר התחיל ללכת, וזה רפאלוש היום, עם אחותו הקטנה, והוא כל הזמן מתפתח, וכל הזמן דוחף קדימה, וזה מדהים. אז זה באמת הפרויקט הראשון שעשינו. אנחנו ממשיכים, התרופה הזאת מתקדמת לניסוי קליני בשיבא, עוד תרופות נמצאים במהלך הפיתוח שלהן, ואנחנו לא ננוח ולא נפסיק עד שנמצא את התרופה או השילוב האולטימטיבי לרפאל ולכל שאר הילדים שיכולים בתסמונת. אז תודה רבה, ואני רוצה שתחשבו באמת על איך לוקחים בעיה שהיא מאוד מורכבת, איך בעצם אפשר לפתור אותה, תחשבו איך זה משפיע בעולמות שלכם, כי הכל אפשרי אם לא מוותרים ומנסים כמה שיותר. אז תודה רבה, ומוזמנים לעקוב אחרינו בלינקדאין. ויש זמן לשאלות. כן. הוא הצביע שם. אחרי זה, כן. המון, קודם כל, מטורף, באמת, כאילו... זה משוגע בעיניי שרואים את המרחק שלך בהבנה מהחומר, למה הגעת, וזה הדבר חשוב. למה שהגעת, זה בסופו של דבר, איך זה עובד, זה משוגע, באמת. איך בסופו של דבר, כמה דברים, קודם כל, אתה יכול להרחיב קצת על הסקרינינג שעשיתם? כן. כאילו, דווקא הצד, איך פיתחתם את המודלים, ומה, כאילו, על מה הם מבוססים כזה קצת בצר. למה דווקא בחרת לעבוד עם גד, ולא איזשהו חוקר? איך כאילו, מה היה הפילטור על בואכה, בחור מדהים, אבל למה כאילו, איך, אני מאמין שגם זה היה איזשהו דרך סיבה מסוימת שאמרת שעשיתם את הסרטות האלה. ועוד משהו, הנושא של הבטא-אלמנט, אם זה לחולי פרקינסון וכל מיני דברים כאלה, אני מניח שזה אנשים מבוגרים, אז לא היה איזשהו דאטה על איך זה ישפיע על ילדים. נכון. אני טועה. אנחנו הראשונים שניסו. של אימור בדבר הזה, איך הוא ישפיע עליו, כאילו לא עשיתם איזושהי בדיקה של... אימור מושכל, כן. נכון? כן. אז אני אעשה, אוקיי, אני גם זוכר את השאלה הראשונה, נתחיל באחרונה. לא ידעת על ילדים, אבל יש לנו צוות רפואי מאוד רחב, וגם דיברנו עם כמות מאוד גדולה של חוקרים המובילים בעולם של בטא-NMN, ואספנו המון מידע, וגם ניסויים קליניים שלא פורסמו, והבנו שזה משהו שכדאי לנסות, במקסימום הוא לא יעזור, אבל כנראה שהוא לא יפגע. אנחנו רואים שהוא עוזר, ולכן אנחנו מתקדמים קדימה עם הדבר הזה. אתה חייב להיות risk taker, אתה לא יכול, אתה יודע, אני לא אנסה, כי אולי יש ככה, אולי יש ככה, אתה חייב לזוז מהר גם, אתה חייב לקחת החלטות מאוד מהירות בעולם הזה. כאן זה תוך חצי שנה. לגבי גד, לא הכרתי כלום, בן אדם מדהים, ואנחנו עובדים עד היום ובאמת מרחיבים את המחקר המשותף. אבא אחר עשה דוקטורט אצל גד, שיש לו ילד שהובחן עם STXBP1. בסוף זה כל עניין של מזל, ואיך אתה מתגלגל קדימה, וגם הרבה שכל, לחבר את הדברים האלה. אז הוא אחד האנשים הראשונים שדיברנו איתם,
הוא אמר, עשיתי את הפיתוח של אותם IPSCs לילד שלי, אמרתי, יאללה, בוא נעשה, אנחנו נצטרך את זה, וישר כבר הייתי אצל גד שבוע, שבועיים אחרי. והייתה עוד שאלה? הסריקה של המודל שבניתם. שמה השאלה? בעצם איך הגעתם לקנדידט הזה של לבדוק אותו? אז מה שעשינו, הסתכלנו על בעיה מבנית, זה בעצם אני יכול לראות את החלבון, יכול לראות את החלבון אחרי השינוי עם המוטציה, ומה שאני צריך לעשות זה נוצר מין כיס כזה, זה פוקט, ואני רוצה לזרוק מלא מולקולות, אולי המבנה של אחת מהן תוכל לייצב, לתפוס ממש את הקונפורמציה, את המבנה התקין. זה מבוסס על אלפא-פולד בקיצור, או שמשהו? ועוד מודלים אחרים, זה שילוב של כל מיני דברים, כולל מחקר, וגם מודלים של אלפא-פולד, נכון. כן, כן. אני רוצה להתייחס לדברים שאני לא שמעתי. כן. דבר ראשון, לא ראיתי את קוסט מופיע ברשימה של מוסדות שתומכים בכאלה מחלות. את מי? נדירות. קוסט, Corporation in Science and Technology של אירופה, שישראל חברה בהם. לא הכרתי. ויש שם סקשן מיוחד לאיחוד של נטוורקינג של מעבדות שעוסקות במחלות נדירות, שמקבלות 5 מיליון יורו ל5 שנים למחקר. אז כדאי לשקול. אז יש פה תהילה? כן. לא. דבר שני, וזה קובע בעיקר מחוסר ידע, אני לא מבין הרבה, אבל נדמה לי שהיום כבר יודעים את הבעיה של ה-A. למה לא חושבת על הצד הגנטי? ישר עברתם לכם. אז אנחנו חושבים במולטי מודליטי, זה שילוב של גישות שונות. אנחנו עובדים גם על פרויקטים של RNA Therapeutics, ASO. עכשיו גם עושים פרויקט של ג'ין תרפי, ואנחנו גם מאוד אופורטוניסטים של מה הדרך הכי מהירה לטיפול. ג'ין תרפי או פרויקטים של אדר או whatever, איזו טכנולוגיה, היו לוקחים הרבה זמן, וכאן מה שראית זה היה פרויקט שהוא מאוד מהיר, שבמזל יצא מולקולה שיכולה לעזור. כן. אז עכשיו שאתם מצאתם מולקולה שנראה שהיא עובדת, והאוכלוסייה של החולים היא כל כך קטנה, אני יכול להניח רק שכל מי שמכיר אתכם רץ לקנות ב-iHealth את המולקולות גם כן, תתן לילדים שלו. איך עושים ניסוי קליני כשכולם, כמו רוב האוכלוסייה שמודעת, שלא משתמשת בתרופה, דברים שהתקדמו? אז זה לא משהו שפורסם באוכלוסיית החולים הרחבה העולמית, וגם בארץ. זה ניסוי שהתחיל מניסוי ספציפי למוטציה של רפאל. כלומר, בהיפותזה הראשונית הוא לא אמור לעזור לעוד מוטציות, רק משהו שנמצא באזור הזה. היום אנחנו יודעים וחושבים שזה עובד בדרכים אחרות, במסלולים אחרים, ועדיף לאותן משפחות, הן לא יודעות למדוד את זה בצורה אמפירית, הן לא יודעות להבין אם זה עובד או לא עובד, אז ייתנו את התוסף לתקופה מסוימת, ואולי יראו איזה שיפור מסוים, לא יודעים אבל להצביע ומינונים, ולכן אנחנו עושים את זה בצורה שהיא מאוד מסודרת, והמשפחות בארץ, אנחנו בתקשורת מאוד רציפה, מאוד מחכות לניסוי הקליני הזה. אז כמה, סליחה שאלת המשך, כן. כמה משפחות יש עם המוטציה הספציפית הזאת שהתרופה יכולה לעזור להם? אז ההיפותזה החדשה שלנו זה שזה עוזר לכלל החולים. יש בארץ 26 חולים, בעולם 1,500, הייתה לי עוד נקודה, שכחתי, אבל... המוטציה הספציפית של... המוטציה הספציפית זה שמצאנו 5 בארצות הברית, שמה שמאוד לא יודע אם זה מפתיע, אבל זה מאוד מעניין, זה שאין קשר בין הגנוטיפ לפנוטיפ, למופע הקליני, למוטציה עצמה, וראינו ילדים עם מופע מאוד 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 קשה, ואז אתה שואל אם זה קשור לטיפול שרפאל קיבל בגיל מאוד צעיר או לא. חושבים שיש קשר, אבל זה לא תרופה שהיא, אתה יודע, היא לא הפתרון האולטימטיבי, אבל מאוד קשה להסביר ולא מוצאים את הקשר בין גנוטיפ לפנוטיפ. זה נקרא להם? גם ילדים קטנים וגם חולים בוגרים. והם מנסים לקחת אותם בעצם? קיבלנו את המידע האנונימי, אז לא. חוץ לרפאל יש עוד ילדים או חולים שמשתמשים בזה ורואים עליהם הצלחה כלשהי? ממה שאנחנו יודעים, משפחות שעבדנו איתם, אנחנו יודעים על עוד 3 משפחות, רואים שיפורים, אבל לא בסקייל כזה.
וגם הם לא עושים ממש מדידה, אנחנו עשינו ממש בייסליין, ולקחנו דגימות, ועשינו ממש כל שנה אנחנו חוזרים ורואים את השיפור במדדים השונים. לכן הניסוי הקליני מאוד מאוד חשוב, ולא לעבוד בצורה של פרטאץ' כזאת של ננסה וניתן, ואולי זה יעזור, אולי לא. כן. כן. יכול להיות בבקשה לספר לנו על המודל העסקי של החברה ועל הפרסים? כן. שאלה טובה, אז באמת כשניגשים לפרויקט כזה צריכים להבין את המודל העסקי ומה קיים היום ומה קיים בשוק ואיך חברות כאלה מצליחות. אז למרבה המזל וההפתעה יש מודל עסקי, גם שה-FDA באמת תומך במחלות נדירות ויש באמת יותר מודעות והבנה. מבחינת אותן מחלות זה גם תלוי בטכנולוגיה שבה מפתחים את התרופה עצמה. ל-S6BP1, תרופה של ג'ין תרפי, ריפוי גנטי, יכול להגיע לאזור המאות מיליארד ומעלה דולר לתרופה מוצלחת, ובאמת צריך לחשוב, כאילו איך באמת מחלות נדירות זה בעצם מחלות שמאפשרות פיילוט, איזה proof of concept למחלות שהן יותר common, יותר שכיחות, בפחות כסף, בצורה הרבה יותר מהירה, עם פחות רגולציה ופחות בירוקרטיה. אז זה דבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, ולכן המון חברות ביוטק שקמות היום מתחילות עם פייפליין של rare disease, אז יש הבנה כזאת. 2, יש תמריץ של ה-FDA שנקרא Priority Review Voucher, זה בעצם חברה שמפתחת תרופה למחלה נדירה, מקבלת איזשהו בונוס, זה מין ואוצ'ר שמאפשר קדימות לבדיקה של התרופה ב-FDA, זה שווה נסחר בשוק תחת 100-150 מיליון דולר, אז זה כבר עוד איזה אינסנטיב משמעותי. אז אלה בעיקר כאילו הדברים העיקריים, אבל יש עוד... וגם בעצם התרופות עצמם, לאוכלוסייה של 1,500-2,000 חולים ומעלה, זה כבר נהיה משהו שהוא הרבה יותר כדאי, ולכן אנחנו מאוד רצים על אבחון של כמה שיותר חולים, כי ככה בעצם אותן חברות יכולות לעשות יותר כסף. כן. אז הכסף כתרומה לעמותה, זה כסף שאנחנו תרמנו כמשפחה, זה היה בעצם המנוע הראשוני, לממן את כל המחקר, ושם אנחנו שנה שעברה זכינו עבור החוקרים שלנו בלמעלה מ$2 מיליון בגרנטים, אז אנחנו עושים שילוב מאוד מאוד חכם של כסף שמגיע לאקדמיה, גם עוזרים לאותן מעבדות שאנחנו עובדים איתן, וגם מימון שאנחנו מקבלים מאיתנו כמשפחה, ומאוד תורמים אחרים, אז זה מין עבודה משולבת. רף אז מונשוט, זה התחיל כעמותה, היום הקמנו גם במקביל גם חברה מסחרית, שאמורה למסחר את אותן טכנולוגיות ולקחת לקליניקה. האמת שזה סייד אפקט לטיפול הזה. לא, שאלו. כן. אם אתם יכולים להתייחס לאות הראשונה שלהם באמת, ניקוטין. כן. הילה, את רוצה להתייחס? זה לתת ניקוטין לילד, כאילו מה? לא, זה איזושהי וריאציה של בסוף ויטמין B3, ויש שם מחקר על הבטיחות של זה. אז זה היה ידוע המון לפני שהתחילו לקחת את זה. אין קשר לצורה. המוטציה, השינוי הזה ספציפי, זה דנובו או מורה? דנובו. זה מופע רנדומלי, כן. גם בחולים בארצות הברית? כן, כמעט רוב האוכלוסייה זה דנובו, יש חלק מאוד קטן שזה מוזאיק שמגיע משם. כן. נניח שהכל הולך טוב והתרופה הזאת מ-iHerb היא הצלחה גדולה, מה הלאה בשביל רף מונשוט? זאת אומרת... לפתח עוד אסטרטגיות. יש לנו אסטרטגיות שנמצאות בשלב מאוד מתקדם, שמשפיעות ממש על הרוט קוז, על הבעיה עצמה, שממש מטרגטות את החלבון, S6BP1 ומעלות אותו, ואסטרטגיות שונות שבאמת שולחות עותקים תקינים למוח, או אסטרטגיות שהגיעו בהמשך. זה לא מספיק, הפתרון האולטימטיבי זה שילוב של כמה אסטרטגיות שונות. כן. אני לא יכול פתאום, בסוף זו תרופה קיימת שיש לה משהו? התרופה הספציפית הזאת, כן. האם שקלתם לעשות לה מוטציות? שינויים? לתרופה, אנחנו עובדים עם חברה אמריקאית שהיא הולכת לקדם את הניסוי בארץ, הם פיתחו אותה כתרופה, עשו בה שינויים, וזה GMP, זה תקן ייצור, והם הולכים באמת לקדם איתנו ביחד את הניסוי. עוד שאלות של האחרונה? כן. זה סוף חלבון? כאילו, מה זה בעצם החומר ספציפי? התרופה שהוא מקבל? כן.
זה פריקרסר, זה בעצם מקפיץ ערכים של NAD+. זה פריקרסר, כן. כן. מהצד היזמי יותר שלהם. כן. נניח שאתה רוצה לפתוח סטארט-אפ באמת, כזה שלא קשור לתחום שלך, אתה רוצה לתת איזושהי טיפ לאנשים שרוצים לעשות משהו. מה היית אומר שכדאי לעשות את הצעדים הראשונים? אז אני חושב שניסיתי גם להעביר את זה במהלך המצגת, שהחשיבה עצמה של, אוקיי, אני עכשיו הולך לפתח תרופה, אז זה מאוד שונה מסייבר סקיוריטי, זה מאוד שונה מכל מה שעשיתי שבניתי את החברה, אבל העקרונות הם אותו דבר, אתה צריך להבין בעצם מה הבעיה, אתה צריך ללמוד את התחום, נכון? אתה צריך להבין מה אתה הולך לפתור, אתה צריך להבין איזה תשתית אתה בונה, אתה צריך להבין מה התוכנית העסקית, אז אוקיי, אז חקרתי ומצאתי, יש את הוואוצ'ר הזה ויש את מה מספר הזהב לפארמה כדי לקנות חברות כאלה או לפתח, אז המון למידה, אז זה בעצם, אם בנית משהו בתחום מסוים, צריך להשתמש באותם תחומים, באותם כלים, ללמוד את התחום, להבין את הבעיה הספציפית, איך עושים ולידציה, איך מגייסים אנשים, אני יודע לגייס מדענים, אני יודע לגייס חוקרים. אני דווקא יותר התכוונתי, יותר מהפן היזמי מאשר מהפן המחקרי. כן, אבל המחקר עצמו יזמי, כי המטרה שלי להגיע לקליניקה. קליניקה זה מסחרי. אבל זה גם כל הסופט סקילס של איך באמת לבנות את הארגון. אז זה משהו שכבר עשיתי, אני יודע לבנות ארגונים. אני יודע לעשות את המנטורשיפ, ולידרשיפ, ונטוורקינג. עשיתי לי מלמעלה מ3,000 שיחות בשנתיים האחרונות, עם פארמות, ביוטקים, חוקרים, מדענים, רופאים, בארץ, בחול, זה לטוס לכנסים, זה לייצר לעצמך את כל אותם נקודות על המפה, ולדעת איך לחבר את זה למשהו שהוא מאוד סדור, שיש כזה כוכב צפון. שאלה מה... איתנו? כן, אני אשמח אם תוכל לספר קצת, כי מדבר על השלבים הבאים, שאתה הולך על הדברים הגנטיים והכל, אם תוכל לספר את הכיוונים האלה, מה שאתה יכול להרחיב. וגם, בסופו של דבר שאני אדבר, אתם כרגע לפחות אותו תוסף תזונה, ואתם פשוט עשיתם לו שינוי, אז זה בעצם לא אותו תוסף תזונה, מה שאתם יכולים לבדוק בניסוי הקליני הוא משהו קצת שונה, ואז יכול לקחת את זה כתרופה ולמסחר, ויש חברה באמת שמביאה בזה עניין, כי זה עולם של ריפרפסינג שהוא טריקי, זאת אומרת, לא אוטומטית אפשר באמת כל דבר וקלות להפוך לתרופה, אז אשמח גם לשמוע את האינסנטיב שלך, איך אתה רואה את זה, כי שוב אתה רץ למחלה עבור הבן, והכי חשוב כמה שיותר מהר, מצד שזה פיתוח תרופה עם תהליך מאוד ארוך. אז זה הולך ביחד, אז למצוא תרופה ולהביא את זה לרפאל, זה באמת כאילו בבית שלנו אנחנו ה-FDA ואנחנו מחליטים ואנחנו יכולים לתת לו, אבל כדי באמת להגיע לאוכלוסייה יותר גדולה, אנחנו חייבים מראש לחשוב על המודל העסקי ולהתאים את זה לאותו עולם. אז באמת, תחדד את השאלה האחרונה? שאמרתי שאתם עשיתם בעצם שינוי, ואתם לוקחים את זה למשהו שהוא פארמה לחלוטין, עם ניסוי קליני, זה כבר תוסף מזון, עשיתם לו שינוי, אבל באמת זה שני עולמות שהם שונים, שאני מניחה ששם יש עניין, כבר לא אותו ריפרפסינג אמיתי. אז בחברה כמו ששכנענו אותה להגיע לארץ, היא צריכה להבין בעצם את הקורקס, את המטריקות שלה, כאילו איך עושה כסף מהדבר הזה, זה לא ארגון וולונטרי, הם לא באים ומתנדבים, אז הם צריכים להבין כמה חולים יש, הם צריכים להבין מה הפוטנציאל של חולים שהשתמשו באותה תרופה, הם צריכים להבין כמה התרופה הזאת משנה את מהלך המחלה, ואלה החישובים, אז נגיד בעולמות של ג'ין תרפי, תרופה לחולה, הדוסינג, זה עולה סביבות $3-4 מיליון, תלוי איפה, יכול טיפה פחות, תכפילו ב-1,500 חולים, אז יש שוק לאותן מחלות, אותו דבר זה התרופות שהן ה-RNA תרפי, זה גם בעולמות של בין $500 למיליון לחולה, מולקולות קטנות, זה משהו שהוא באמת כזה, לוקחים אותו כל הזמן, זה כמו בעולם התוכנה, זה כזה recurrent revenue, הון חוזר לחברות, וגם שם יכולים לגבות באזור עשרות, מאות אלפי דולרים בשנה מחולה, תכפילו את זה ב-1,500, תכפילו בפוטנציאל חולים שיזהו, לכן מאוד חשוב לזהות עוד חולים, ולכן זה אטרקטיבי לחברות פארמה להיכנס למקומות כאלה. אז גם ב-Repurpose יש חברות שעשו, יש תרופות שהצליחו, שהיו בלוקבאסטרס, שכחתי ספציפית את השם שלהם, ויש כאלה שנמכרו בהמון המון כסף, עשרות מאות מיליוני דולרים, אז זה משהו שהוא באמת משתלם.
אוזנפיק, כאילו זה בלוקבאסטר של עשרות מיליארדים. שאלה נוספת, אם אתה מסתכל עכשיו, זאת אומרת, איפה אתה רואה את הקווי, אני חושבת שאולי קצת עלית, אבל הקווי דמיון בין מה שאתה רואה כסייבר, כשהיית יזם, והכל לעולם הזה שהוא מאוד שונה מהעולם שלך. מוצרים הרבה יותר מגיעים מהר, אתה אולי לא צריך לעשות את כל הרגולציה והכל, איפה אתה רואה את הקווי דמיון? והשונה, דיברת על היזמות ואיך אתה מסתכל, כן. אתה רואה עוד קווי דמיון נוספים שאפשר ללמוד מהעולם הזה ולהשליך אותו? ספציפית לסייבר, אני חושב שזה לא משהו שהוא... אני חושב ש-AI הולך לעשות disruption מטורף לעולמות של מדעי החיים, פיתוח תרופות. אז זה כן, אני חושב שהטכנולוגים, היזמים, שאני רואה אותם נכנסים לעולמות האלה ומקימים חברות פה בארץ, בעולם, זה הולך לעשות את המהפכה הבאה. ולכן זה יהיה מאוד מאוד מעניין, אני חושב שחברת $100 מיליארד תגיע מישראל, היא לא תהיה חברת סייבר, היא תהיה חברה בעולמות של AI Science. איפה אתה חושב שבעולמות אולי האקדמיה, בעולמות, ובדיוק כמו שאמרת, ה-AI וה-Science או ה-Drug Discovery, או השילוב עם בכלל, בעולמות המדע לחלוטין, איפה אתה חושב שיש פה הזדמנויות מאוד טובות לאקדמיה לקדם דברים, שאולי בתעשייה פחות, מאיפה יכול לצאת אולי כאן חדשנות, או איפה יש הזדמנויות באקדמיה לעשות את זה? אז אני חושב שהאקדמיה היא זהב, רק צריך לדעת למצוא אותו ולהבין בעצם את הפוטנציאל העסקי, או איך חוצים את הגשר מהאקדמיה לכיוון התעשייה. בישראל יש מדע פורץ דרך, אני לא צריך לספר, יש זוכי פרסי נובל, יש המון מדע מדהים, אנחנו עובדים באקדמיה. היתרון שלנו זה שזה בעצם ההבנה של איך אני לוקח פרויקט מהאקדמיה, עובד ביחד עם החוקרים ועם המעבדה, ויודעים בעצם למסחר את זה ולקחת את זה לצד השני. אני חושב צריכים איזושהי פריצת דרך, או בעצם דרך לייצר יותר מדע שחוצה החוצה, צריכים יותר יזמים מהתעשייה שיכנסו לאקדמיה, ויעזרו לקחת את זה החוצה, והשילוב של אותם קבוצת יזמים שקמה ב-20-30 שנה האחרונות בישראל, והחוקרים פורצי הדרך באקדמיה, יכולים לייצר את אותן חברות ענק שדיברתי עליהן. עוד כמה שאלות. האם רף המונשות עדיין מחפשת, או מה אתם מחפשים באקדמיה? זאת אומרת, איפה אתם רואים מקומות שאולי יכולים לפתוח ראש פתרונות ספציפית שאתם מנסים לחפש? כמו שאמרנו, AI, Delivery System, GTR, איפה אתם מחפשים, איפה אתם חוברים לאקדמיה? אני חושב שאנחנו מאוד, אחד, מאוד מוכווני מטרה, אז יודעים מה אנחנו מחפשים, ושתיים, גם מאוד אופורטוניסטים, אז המון מהדברים שקרו, זה משיחות שלנו בכנסים, או שיחות שמישהו כתב לנו איזה אימייל, או בהרצאה שהייתי ומישהו פנה, אז יש לכם רעיונות, כמובן מוזמנים לפנות. שתיים, אנחנו כל הזמן מתרחבים לתחומים חדשים, מחפשים טכנולוגיות שיהיו בעצם ההבטחה הבאה, אם זה טכנולוגיות delivery, אם זה טכנולוגיות שקשורות ל-AI, לדרג סקרינינג, דרג דיסקאברי, כל העולמות האלה. בנינו את התשתית שמאפשרת לנו לסרוק ולבדוק את אותן תרופות בצורה מהירה יחסית, אז את רוצה להשלים משהו? הילה? אני חושבת שאנחנו, כמו שאמרת, מאוד פתוחים שיתופי פעולה. כן, שיתופי פעולה, גם ברמת, כאילו, לקחת את המודלים ולבדוק עליהם את הדברים, ובאמת כל הנוירו ודליברי וכל מה שאני כאן תציג. כן, אנחנו בנוירו, כן. תוכל כמה מילים לספר על החברה של הדיאגנוסטיקה שהקמת? המוטיבציה מה זה? על הקרן השקעות, אני גם אשמח לשמוע. אוקיי, אז יש כמה דברים ש... אז אני מאוד אוהב את הפוטנציאל ואת העולמות של באמת, של מדעי החיים, ואיך טכנולוגיה משנה את זה. אני חושב שבעקבות ההבחנה של רפאל והיום הזה שישבנו בחדר של הגנטיקאי, הבנתי שיש גם בעיה מאוד גדולה בעולמות של גנטיקה, שקיבלנו 6 מאמרים שהגנטיקאי הדפיס, וככה קיבלנו את ההבחנה של רפאל. וזה בעצם, הבנתי שיש דרך אחרת לעשות את זה. יש המון בעיה במוטציות גנטיות שמזהים אותן, אבל 80% מהן הן בעצם מוטציות שלא יודעים האם זה פתוגני או לא, ומה הן יכולות לעשות קלינית. ואני חושב ש-AI משנה את הדבר הזה. בעצם הקמתי ביחד עם עוד שותף טכנולוגי, חברה בשם דריבה, שהיא חברת טכנולוגיה, תוכנה, שיודעת בצורה AI, אג'נטית, כל המושגים שאתם שומעים,
לקחת מוטציות גנטיות, ובשימוש בטכנולוגיה, בהמון מקורות מידע שונים, במודלים ייחודיים שהחברה מפתחת, יודעת בעצם לסווג מחדש מוטציות חדשות או מוטציות קיימות, ולחסוך ולקצר את העבודה של גנטיקאי קליני או יועץ גנטי ב-90% מהזמן, לעשות עבודה שהיא זהה או יותר טובה. הקרן, אז הבנתי שיש את הפוטנציאל הזה של המון חברות שיקומו בעולמות של AI ומדעי החיים. הבנתי שאני לא מסוגל להקים את כל זה, אז חברתי למישהו מעולמות של קרנות הון סיכון, והקמנו ביחד את Circle Square. זה קרן שמחפשת מדע פורץ דרך בשל למסחור, שנמצא בעולמות של AI, ובעצם משקיע בצוותים ממש חזקים של מדענים ויזמים. קרן ישראלית חייבת להשקיע ביזמים ישראלים או related איכשהו לישראל, וזהו, עשינו עסקה ראשונה בעולמות של סרטן, צוות מאוד חזק, גם AI Science, זה בגדול. שאלה אחרונה בפלסיה. השאלה מפנת אלייך. כן, סליחה. קראתי מודעה שאוניברסיטת בן-גוריון פתחה בתוכנית לימודים של AI לתואר ראשון. ראיתי אתמול את זה. בבקשה? אני גם ראיתי שהתגברו את זה בפוסט. אוקיי, אז למה זה דבר לא מכניסים לתוכנית הלימודים? אני לא יודעת, אני לא אחראית על התוכנית הלימודים שזה באוניברסיטה, זה האחריות של האוניברסיטה. יש נושא בחירה אני כן יכולה להגיד ששוב, אתה שייך לפקולטה, אתה יכול להרחיב יותר, אבל באמת עכשיו הפקולטה עכשיו נבנתה וגם יש תחומי עניין, יש שם באמת, זה הולך לפי נושאים. יש חוקרים שהתעצבו ביחד, התאגדו ביחד סביב נושאים בפקולטה. אנחנו עובדים המון עם חוקרים את מרק, יש לא מעט חוקרים שנמצאים שם, ולחלוטין, רמי גם כן פה ברח לי איפה רמי בעיניי, רמי שנדדו מעולמות סייבר או מעולמות חישוביים ועושים לחלוטין עולמות דברים מאוד רלוונטיים לפה. אני שואל את השאלה מנקודת ראות של שיחות עם חבר'ה צעירים שלא יודעים מה ללמוד, ושיודעים שיש דברים שאתה לומד ואין עבודה אחרי זה למרות שזה הייטק. כן. תודה רבה לכולם. תודה רבה.